וזהו, יש לנו הכבוד עכשיו לארח לפאנל הזה את יהודה ליבס. יהודה ליבס זה שם דבר, אבל אני בכל זאת אגיד משהו. אם יותר לי, כן, להגדיר בן אדם כל כך רב גוני. פרופסור למחשבת ישראל, חוקר קבלה והמיסטיקה היהודית, פרס ישראל, פרס אמת. אני יכול להגיד שלחמת בחטיבת הצנחנים, נפצעת במילואים ב-69. המורה שלך יעקב מאיר נהרג בקרב על ירושלים מלחמת ששת הימים, אתה לחמת במלחמת ששת הימים. וכולי וכולי, בין מתיישבי עופרה, עוד ועוד. אבל אני חושב שהמפגש הטלפוני הראשון שלנו היה כשהתקשרת אליי להגיד שיש לך דברים שאביך תרגם ולא הספיק לפרסם. אביך יוסף ליבס היה מתרגם מיוונית, תרגם את הדיאלוגים של אפלטון, מה לא. ואז הוא היה כבר חולה ושלחת לי את התרגומים האלה שהם היו חלקם לא גמורים, חלקיים, וזה היה אחד הדברים המרגשים שעשיתי בתחילת דרכי כעורך מוסף ספרותי. ואני חייב לומר גם משהו על אמא שלך שהיא קרמיקאית, ומכיוון שאשתי הייתה, כן כמובן, אבל היא בסדר, היא קיימת אחת הקרמיקאיות החלוצות של ישראל, הקרמיקה האמנותית כמובן. עכשיו הדבר האחרון שעשית, אני פשוט אומר דברים שנהוג להגיד בפאנלים, זה השכינה מדברת מפי קרדינל של אג'ידיו מוויטרבו, וזאת העבודה הגדולה שלך האחרונה, התרגום של הדבר הזה והמחקר על זה. אבל בתחום השירה, אם אפשר להגיד, הספר באמת יצירה ענקית שלך זה הספר הזה שאתה מחזיק ביד, מנמוסינה, תרגומים מהשירה הקדומה שאולי נספיק לקרוא מהם. זהו, ועכשיו אני נותן לך את רשות הדיבור. זה ההנחיה הכי קלה שהייתה לי בפסטיבל עד כה, לא צריך לעשות כלום. הנושא זה אתה, זהו, הנושא שלך, כן, לא שלי, כן. הנושא היה שנתנו, הנושא הרשמי היה מדריך להישרדות של עם ישראל. אוקיי, אני לא אחראי על זה, אבל אני אנסה להשתלב בזה. אבל על פי הדברים שאני עושה, בעיקר מה שאני עושה זה חקר ספר הזוהר. אני אזכיר, סיסמת הקרב של אדמירל נלסון בקרב טרפלגר הייתה England expects that every man will do his duty, כן? כל אחד את שלו, לא משהו אחר. העניין שלי הוא לדובב ולתווך את דברי רבי שמעון בר יוחאי רשב"י בספר הזוהר, וכך אעשה גם אתה. אני מבקש לעיין כאן במאמר כאן ציפור המצוי בסוף פרשת שמות בזוהר, ועניינו המשיחיות והגאולה. וכפי שתראו יש לכך זיקה עמוקה גם לנושא של הפסטיבל כאן, השירה. בדפים הראשונים של מאמר זה פורס הזוהר את חזונו באשר לשינויים קוסמיים אשר צפויים להתרחש בזמן הגאולה. תופעות שיקרו בהיכל הנקרא כאן ציפור. היכל מהיכלות העולם העליון שבו גנוזת נשמת המשיח.
ובצידן תופעות אסטרונומיות מסעירות הצפויות לבשר וללוות את ביאת המשיח. וכן גם תופעות בעולם הארצי ובמיוחד בארץ ישראל שהתחוללו כאשר המשיח התעורר לפי הזוהר בארץ הגליל. אך אחרי תיאור מפורט זה עובר הזוהר לעיון כללי ואקטואלי. ורבי שמעון בר יוחאי, כן, רשב"י, פונה לבנו רבי אלעזר ואומר לו, כן, אני מתרגם מארמית, דברים אלה תמצא בסוד 32 השבילים שבשם הקודש, ועד שניסים אלה לא יתעוררו בעולם לא יושלם סוד שם הקודש ולא תעורר את האהבה. 32 השבילים הם ל"ב נתיבות פליאות חוכמה שבהם נברא העולם לפי פתיחת ספר יצירה. והם כ"ב אותיות האלף בית העברי בצירוף 10 הספירות שהן הספרות היסודיות מ-1 עד 10. הנתיבות מזוהים שם עם שלושה ספרים, הוא אומר, ספר וספר וסיפור. בחזרה המשולשת מודגש אופיו הספרותי של העולם, שנוצר בכתיבה וספירה, ועניינו גם סיפור מעשה. כי מהיסוד הלשוני והמחשבתי נגזרת גם המציאות הארצית והמדינית. על כך מושתת ספר יצירה, החיבור היסודי של תורת הסוד העברית. לביאור עניינו של ספר זה הקדשתי את ספרי תורת היצירה של ספר יצירה, שבו הראיתי שעניינו העיקרי של ספר יצירה, ספר שירי קצר, הוא יצירת העולם כיצירת שירה. כך מצד האל הבורא, וכך מצד האדם השלם, המסומל כאן בדמותו של אברהם אבינו, אשר מבין ומשכיל ומקבל יצירה זו, ומשלימה ביצירה מקבילה משלו. השירה הקוסמית, מהות העולם ויצירתו המתמדת, מתוארת בספר כדיאלקטית, והיא מאופיינת בפריצה ובבלימה, ובהרמוניה בניגודים, כטוב ורע, זכר ונקבה ועוד. אינטרפרטציה זו לספר יצירה התקבלה יפה בקרב אחדים, בעיקר בקרב משוררים שאהבו את ספרי. אך לא ירדה טוב בגרון אצל רוב חוקרי מחשבת ישראל, שדומה שמעדיפים מחקר של פרטים ולא את מה שעולה מתוך רוח הספר בגופו. אך לפירוש הארס פואטי לל"ב נתיבות החוכמה מצאתי שותף מצוין, והוא, כפי שנראה מיד, רשב"י הזוהרי. בתורת היצירה של ספר יצירה תיארתי גם מופעים אחרים במחשבת היהדות של היסוד הפואטי בתיאורי יצירת העולם וגאולתו. כך למשל בספרות הזוהר, ששם אותיות המילה בראשית, כן, הפותחת את תיאור הבריאה המקראי, נקראות גם כשיר תאב, מה שמביע את תשוקת העולם לשכלולו השירי. אותיות בראשית הם גם ברא שיט, אך זה אינו סוף פסוק, כי האות ת' האחרונה, כן, שבצירוף, מורכבת מן האות רש, שעליה מורכב נחש שצורתו נון. אך כשמשתכלל העניין, מוסר הנחש מעל הרש, וברא שיט הופך לברא שיר. גם לגלות ישראל ולגאולתו יש פן פואטי. הגלות הלאומית היא גם גלות הדיבור והפרדתו מהכל. רעיון זה מצוי לא רק בזוהר, אלא גם 1000 שנים ויותר קודם לכן, בכתבי פילון האלכסנדרוני. זה היה לדעתי בין תקופתו של ספר יצירה, ומקביל לו מכמה בחינות, כפי שהראיתי שם. וכן בזמן החדש, אף בחסידות נטוע מיתוס בתחום הלשוני.
כך עולה ממחקריו של משה אידל, וביתר שאת בחיבור שעדיין בדפוס. כמוטו לחיבור זה מביא אידל את דבריו העזים של רבי ברוך ממג'יבוש, נכדו של הבשט, שאת דבר הנביא פי אדוני דיבר, הוא מתרגם ליידיש בלשון מיין מויל זוגט גוט, כלומר הפה שלי הוא זה אשר מגיד את הילדים. נשוב למאמר כאן ציפור הזוהרי, לקביעה שהגאולה תלויה בשם בין 32 הנתיבות. מסמיך רשב"י את השבועה של שיר השירים. אם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. את האהבה הנזכרת כאן מגדיר רשב"י כיד ימינו של הקדוש ברוך הוא. אך לדעתו לא היא הנושא של הפועל תחפץ, אלא אותה השוכבת לעפר, כלומר השכינה או כנסת ישראל. כשהפועל תחפץ, מתפרש כאן במשמעות סבילה, עד שתחפץ פירושו עד שיחפוץ בה האל. חז"ל כידוע מתאים בפסוק זה, החוזר 3 פעמים בשיר השירים, את דחיית הקץ הגאולה לזמן רחוק, ואת איסור דחיקתו בקרובו. מוטיב זה מצוי גם במאמר כאן ציפור שלנו, אך כאן עולה גם נימה הפוכה של קרבה מיידית, כי כבר עתה, אף שהאהבה אינה מתעוררת, רחמי האל מתגלים על שכינתו. כך עולה מן המתואר מיד בהמשך, רשב"י ובנו ורבי אבא מתכנסים על שפת ים טבריה, המזוהה כאן לתימוננו עם הים הגדול, ורואים בעיניהם מחזה מדהים, את דמעותיו של האל היורדות הימה מרוב צער על גורל בניו. אותו מחזה במלוא הדרו מצוי אמנם כבר בתלמוד, אך שם מעמדו שונה, כי שם אינו נראה לחכמנו, ואלה רק שומעים את תיאורו, ודווקא מפים מחשף בעל אוב, ואז דוחים הם זאת בטענות שווא, כפי שמודה התלמוד בעצמו, כן, טענות לא נכונות. כי בעיני חכמים חשובה יותר זהות האומר ודרכיו, ולאו דווקא תוכן דבריו. אך במאמר כאן ציפור שבזוהר מתעלה החיזיון למעלת מעמד משיחי מכונן. הן משום שכאן נסמכו לראשונה לפסוק דלעיל על התעוררות האהבה, והן מפני שכאן עדים למחזה 3 גיבורי הזוהר, רשב"י, בנו ורבי אבא. אותם שבמעמד נשגב אחר בזוהר, אידרא רבא, מכונים כלל הכל, שתיקון העולם תלוי באהבתם. וכפי שמודגש גם כאן, במאמר כאן ציפור, זכותם וזכות דורם היא שאמורה לקיים את העולם עד ימות המשיח. על זה כתבתי באריכות במאמר מאוד ישן שלי, המשיח של הזוהר, שניתן לקריאה באתר שלי, כמו שאר המאמרים שאזכור להלן. באיזה דרך מקיימים את העולם רשב"י וחבריו, ואף יורשיהם אחריהם? זו בעיה קשה, שאף רשב"י עצמו מתקשה בה, וצועק כאן בבכי, כן? ממש כמו האל שמוריד דמעות אל נבחי ים. שאינו יודע איך אפשר יהיה לסבול ולעמוד באריכות הגלות. אך אז התעשת רשב"י והגיע לפתרון היחיד האפשרי. הגאולה החלקית של הדורות העתידים מצויה במישור הלשוני. אמנם כזכור אין לעורר את האהבה לפני שנשלם שם הקודש בל"ב נתיבותיו, וזה ממש לא קרה, אבל כ"ב אותיות כבר מצויות על כל פנים.
לשם כך מגייס רשב"י את הפסוק מישעיהו, אדוני אלוהינו בעלונו אדונים זולתך, לבד בך נזכיר שמך. ודורש אותו באופן מדהים. אדוני אלוהינו בעלונו אדונים זולתך, פשוטו כמשמעו. בתקופת הגלות אדוני ישראל איננו האל המצוין בשם הקודש, השם אלוהים, אלא דווקא סטרא אחרא, הטומאה, הגויים ואלוהיהם, עבודה זרה שלהם, הם ששולטים עלינו. מה נשאר? בך, לבד בך נזכיר שמך. הקדושה היחידה שנותרה לישראל להתחיות בה עד ימי הגאולה היא בך, כלומר כף בית, 22 אותיות האלף בית. בך זה מציין גם את השכינה בגלות, בהיותה נפרדת מהשם שהוא בעלה, כלומר מ10 הספירות. והרי כזכור ל"ב נתיבות החוכמה הם כ"ב האותיות ועוד 10 הספירות. בגלות אין אלוהים, אבל עדיין קיימת הלשון, והיא הדרך היחידה לגאולה. רשב"י אינו מפרש איך למעשה תתבצע הגאולה הלשונית. אך זאת אפשר ללמוד מדרכו הלשונית והספרותית של הזוהר עצמו, שהתודעה העצמית שלו בוודאי משתקפת גם כאן, כמו במקומות רבים בספרות הזוהרית. וכך מתפרשת לדעתי הקביעה דלעיל, שזכות דור הזוהר הוא שיקיים את העולם עד ימות המשיח. הדורות הבאים יסמכו על ספר הזוהר ועל יצירה בדרכו. הזוהר, למיטב הכרתי, הוא אכן יצירה עצומה, שמקומה יכירנה, ונכון להחשיבה בין יצירות המופת החשובות ביותר בספרות העולם. שפתו הארמית, כפי שהראיתי במאמרי עברית וארמית ולשונות הזוהר, הולמת להפליא את דרכו המיסטית, ובה נכתבים בתוכו קטעים שיריים וחזוניים נשגבים. שפה זו התאימה לבטא את השקפות הזוהר, גם בבחינת לוגוס, קונספציות ותיאוריות, וגם ובעיקר בבחינת מיתוס, שהוא בצד ארוס קרוב ביותר להגדרת עניינו של הזוהר. המיתוס הזוהרי נוצר באמצעות דרישת הכתובים. המדרש הזוהרי מדייק ומעמיק במסמן ובמסומן, עד שבמקרים רבים מעתה והלאה כבר לא תוכל לקרוא את הפסוק הנדרש, אלא דרך משקפי הזוהר. לעתים נשען הדרש הזוהרי על דרשות חז"ל, ומוסיף להן את שיטת הספירות הקבלית, שרק מעמיקה את משמעותן המקורית. ולעתים הדרשות הן חדשות ומקוריות, ונוצרות בעת דיבורו של הדרשן, כפי שמתואר בבהירות בפי הסבא הידוע. הדובר בזוהר בפרשת משפטים, אשר מודע למקוריות דרשותיו, אך טוען ובצדק שהן מתאימות לדרכי התורה ולרוחה. כן, כך הראיתי בפרטות במאמרי זוהר וארוס. כך הוא אפילו במקרים הרבים שבהם הזוהר מתיר לעצמו לשאוב מדתות ותרבויות זרות, יסודות שמותחים בתוכו והופכים חלק אורגני של תורת ישראל. על כך ראה בספרי פולחן השחר יחסו של הזוהר לעבודה זרה. מצד אחר, הזוהר הוא גם ספרות יפה, דמיונית ופיקטיבית, כפי שנמצא בסיפורי הזוהר על רשב"י וחבורתו. אלה כוללים בוודאי יסודות של בדיה ספרותית יפה ומשוכללת, ועם זאת הם אמת לאמיתה. אמת, לא רשב"י כתב את הזוהר, אלא הזוהר כתב את רשב"י. אך רשב"י הזוהרי אמיתי הוא מאוד. סיפורי חבורת הזוהר אינם מסגרת לדרשות, כפי שבעבר תוארו במחקר,
אלא הם גופי התורה הזוהרית ומשולבים לבלי הפרד בדרשות ובמשמעותן. הסיפורים גם אינם מנותקים מן המציאות החיצונית וההיסטורית, אלא במידה רבה משקפים את החבורות שיצרו למעשה את הספרות הזוהרית במהלך כמה דורות. חבורות שבראשם עמדו כמה רשב"יים, ואף אחרי תקופת יצירת הקורפוס הזוהרי הוסיפו סיפורי הזוהר ויצרו מציאות דתית שעיצבה את פרצוף היהדות המאוחרת עד ימינו. על כך אפשר לראות סדרת מאמרים שכתבתי נמצאים באתר. מתוך כך אנסה עתה לעבור הרצאה למה שהתבקשתי, ואנסה עתה לתרום משהו על מה שהתבקשתי לדבר, הישרדות עם ישראל. כמו לרשב"י על ים כנרת, גם לנו לא ברור עד כמה באמת עוד יש לנו אלוהים. אך כ"ב אותיות בהחלט יש לנו. העשייה הציונית המדינית לוותה תמיד ביצירה לשונית, ואי אפשר לזו בלא זו. יצירתם של גדולי הרוח בתקופת התקומה קיימה זיקה עמוקה לתורת ישראל לדורותיה, גם כאשר נמצאו בה יסודות של מרד והתרסה, כגון אצל ביאליק ועגנון. אף עצם שפת היוצרים קיימה זיקה כזאת, והיותה שכלול והרחבה של הלשון העברית העתיקה. לא תחייה, כמו שנהוג לומר, כי העברית מעולם לא מתה. קשה שלא להתפעל למשל מן העברית הנפלאה, השורשית והחדשה של רחל המשוררת, שנים מעטות אחרי שלמדה את השפה העברית. זיקה זו, ברית הלשון, היא מקור כוחנו בקיומנו, ואי אפשר להפריז בסכנה שעולה משחיקתה. מדלות השפה של חלק גדול מן הציבור שלנו היום. כאשר האפיקורסים של הדורות הקודמים הפכו לאמרצים באונס וברצון, מחמת ניתוק או ניכור. כשאני צופה בשעשוני הטריוויה בטלוויזיה, אני ממש קץ בחיי כשאנשים אינטליגנטים הבקיעים בפרטי פרטים בהמון תחומים אינם יודעים אברהם, יצחק ויעקב. אך לא אעריך בני של זקנים על ירידת הדורות, אך עליי לומר משהו על ביתי שלי, האוניברסיטה העברית, שבאופנים שונים מתרחקת שוב ושוב גם מן הדבקות בשפה והמחויבות לה, וגם מיהודה הלאומי. בתקופת הקמת האוניברסיטה, לתואר עברי נודעה כראוי משמעות לאומית ולא רק לשונית. והייעוד הלאומי של האוניברסיטה העברית היה מובן מאליו לכל המתכנסים לכבוד הקמתה לפני 100 שנה, מהרב קוק ועד הלורד בלפור. היום דומה שראשי האוניברסיטה ודובריה העיקריים מוצאים את מהותם ואת מסגרת ההתייחסות שלהם, לא בקרב ישראל, אלא בקרב הממסד האקדמי האנטישמי בחו"ל. עתה הצירוף האוניברסיטה העברית אין בו אמת, ממש כמו הצירוף האקדמי הלאומי, שגם היא מוסד אשר חולה באותה מחלה. אפילו במדעי היהדות משתלט הקו האנטי-לאומי, וזה מתגלה בהרבה פרסומים מדעיים. גושפנקה מביטה לכך קיבלתי לא מזמן בביקור בחנות הספרים בקמפוס הר הצופים. על השולחנות מודחים שם המון ספרים על הסכסוך היהודי-ערבי, וכמעט כולם כתובים דווקא מנקודת מבטם של הערבים. בין הספרים שכן עוסקים ביהדות, בלט לעיניי ספר מאת פרופסור ישראלי, שלמה זנד, שכותרתו מתי הומצא העם היהודי. ולצידו ביוגרפיה על רבי משה בן מימון, שהוא כידוע משה השני שלפי הכרתו והכרת רבים היה כאל מייסד נוסף של דת ישראל.
הנה כבר בכותרת של ספר זה מוגדר הרמב"ם דווקא כהוגה ים תיכוני. מחבר את הביוגרפיה היא שרה סטרומזה, פרופסור אמריטה בחוג למחשבת ישראל, שאף כיהנה כרקטור האוניברסיטה העברית. רקטור אגב פירושו המילולי, מי שעניינו להנהיג, ליישר או להתוות דרך. ודברים ברוח זו נשמעים לרוב בפי דוברים עכשוויים של התחום. כך למשל לאחרונה בכנס שנערך באוניברסיטה העברית לכבוד ספר שכותרתו ראשית הקבלה חשיבה מחודשת, בהרצאת הסיכום של הכנס דרש מחבר הספר פרופסור צחי וייס לא לכנות את מייסדי תורת הקבלה בשם מקובלים ואף להימנע מלשייכם ליהדות, כי כל שיוך פוגע בכבודם כאינדיבידואלים. כך נראה העולם היום, ואינני יודע לתקן זאת, אך בכל זאת אני אופטימי, כלומר מאמין. עוד יפרח המשיח ממושבו בקן ציפור, ביתער בערעה דגליל, כמו שאומר הדבר. כ"ב האותיות שבפינו בוודאי לא תחדלנה מלחפש את מקורן ושלמותן. ומכאן התקווה להתחדשות התורה, רוח ישראל והתרבות העברית. עד לכ"ב התאספו גם 10, וכך ישלמו 32 נתיבות, שהם בגימטריה גם לב וגם כבוד, שאומרים המקובלים. זה שישוב וישכון בארצנו אחרי שנוטל מבית חיינו. סליחה. זהו, לפני שקודם ניקח לעצמנו זמן להקל את זה, אז תוך כדי נקרא לאליהו דיגמי לנגן לנו, אני אציג אותך. אליהו דיגמי הוא באמת חלוצי או החלוץ של המוזיקה העברית האתנית בארץ, עם הרכב הלוויים שהוא הקים לפני הרבה מאוד שנים, וששילב רוק ופיוט, הוציא את האלבום באמת המיתולוגי שנקרא אליהו, וזהו. הכלי הזה נקרא סאז. כן, יש לנו 20 דקות. סאז זה כלי מאוד עתיק. סאז, סמך א' זין. יש תבליטי ממצרים העתיקה של נשים מנגנות בזה, זה נמצא בוורסיות שונות מכאן ועד סין. היום זה מזוהה עם הטורקים מאוד בקיאים לנגן בכלי הזה, אבל כמובן הכורדים והארמנים וכל האזור של ארם נהריים, אין לאף אומה בלעדיות על הכלי הזה. אני מהברירה הטבעית, עוד מי שמכיר הישנה, מי שמכיר את הלהקה הזאת, ואני לא אוהב לקרוא למוזיקה הזאת אתנית, אני יוצר מוזיקה ישראלית, נולדתי פה, ואני ישראלי, בדיוק כמו המוזיקה הישראלית, שקוראים לה מוזיקה ישראלית. זה חשוב. הקטע שאני נגן, זה של רבי ישראל נג'רה, שהיה הרב הראשי לעזה, מי שלא יודע, בין השאר היה מיסטיקן, משורר, מקובל, וכל המידות הטובות. יערת דבש, שזה החיבור בין כנסת ישראל, לא הנוכחית, כן, הגדולה, לקדוש ברוך הוא, לנו, לכל מי יש לי 2 ספרי שירה על השולחן, שזה הזוהר והתנ"ך. ועוד התחברתי לדברים.
תודה רבה, תודה. טוב, אז נעבור עכשיו לחלק, זאת אומרת, ליצירתיות שלך בתחום התרגום, כמתרגם שירה, באמת, ותקרא לנו אולי, לפי בחירתך, משהו מהספר. מנמוסינה, אולי תסביר, תגיד, מה זה מנמוסינה, למי שלא יודע, גם אני לא ידעתי כל כך, ואתה אמרת לי את זה קודם. קראתי לספר מנמוסינה, שזה, בבקשה, שזה ביוונית זיכרון, אבל זה גם שם פרטי של אימן האם של המוזות, של 9 המוזות. אולי אני אקרא את הספר, את מהקטע שאקרא זה יתברר בדיוק שמדבר על כך סיודוס, הראשון של המשוררים היווניים שנמצא אצלנו, שידוע, כן, שהוא מדבר בדיוק על המוזות ועל האמא שלהם. אני בספר שלי אני הסברתי כן, קצת גם על מנמוסינה, כן, היא נקראת זיכרון, כי אם של המוזות שעניינם להשכיח, לסמוסינה, שתהיה שכחה לכל צרות העולם הזה, ועל ידי כך שאנשים יזכרו את האלים, אלי האולימפוס והגיבורים הימי קדם. אקרא קצת ואולי יתבהר. מוזות בנות הליקון, בהן נפתחה ונשירה. הר הליקון זה עיבו למושב, אלוהי וגדול הוא. אצל באר אפלה, ברגליים רכות, מרקדות הן. גם מסביב לבמת האדיר, האלוה בן קרונוס. כך אחרי ששטפו עם שרן הענוג במי פלג, מי פרמסוס או אנסוס או נהר אולמיוס נחל קודש, על ראש פסגת הליקון מחולות יפיפים אז ערכו, כוסף ונועם בהם ואומץ שיבו ברגליים, על הנאור וללכת משם, מחוסות באוויר רב, לילה פסעו ונשאו בקולן מזמורין לתפארת, זמר לזהוס אוחז האגיס, לגבירה הארגיבית, הרה אשר בסוליות הזהב ברגליה פוסעת. גם לבתולה עיניה ינשוף לאתנה בת זהוס. שבח לפויבוס אפולו, לארתמיס קשת דורכת. את פוסדון תתננה, אוחז בתבל מרגיז ארץ. תמש זמרו הכבודה, אפרודיטה בעין קורסת, הבה בנזר זהב, ואת היפה זו דיונה. גם את לתו יפטוס ואת קרונוס קטלטול ורב נחל, שרו אאוס ואת הליוס הרם וסלנה זוהרת, גאיה ואוקיינוס הגדול ואת ניקס הקודרת, גזע הקדוש גם של שאר בני המוות, הובים עדי נצח. פעם המוזות לימדו את הסיודוס, המשורר, יופי של זמר, את כבשותיו הוא ראה לרגלי הליקון הר הקודש. זה הדבר שנשאו האלות בתחילה ואמרו לי, מוזות בנות זהוס אוחז האגיס, נערות האולימפוס. אוי רועי צאן, עלנים בשדות, אוי חרפה, עם של בטן. אנו יודעות להגיד רוב שקרים שדמיון לאמת בם. אנו יודעות גם כל עת שנחפות אמיתות להשיח. ככה דיברו מהירות הלשון נערות האל זהוס. אז גם עשו לי מטה מענף של דפנה מלבלבת, חומד מרהיב שכתפו, ושירת אלוהים הן נפחו בי. בא אחווה גם עתיד גם עבר, להלל גם ציווני. עם של ברוכים קיימים לעולם,
אך אותן את המוזות קודם לכל ובסוף כל דבר לזמר ולשבח. מה לי פה להוסיף ולדבר כאן על עץ ועל אבן. בואו ובמוזות נפתח, אשר בשירן לאב זהוס. עונג תשפענה בלב הגדול שבהר האולימפוס. הן מגידות ההווה העתיד ואת מה שהיה כבר. קולותיהן משלבות, דיבור ערב וקולח, מפיותיהן יפקה, ונאות אל רועם האב זהוס, אז צוחקים נוכח כל האלות שסביב מתפשט לו. רך כשושן ופסגת האולימפוס, הראל עוטה שלג, עם משכנות בני על מוות, בהד מתגלגל יענו לו. עומר נצחי מבטאות, ראשית כל המוזות אשרנה, עם של אלים נוראים, שאותם ראשונים ילדה גאיה, ואורנוס הרחב, אז אותם שגומלים טוב וחסד, דור האלים שמאלה נולדו, ואחר כך את זהוס, אב לאלים ואדם, גדול נהדר הוא בקודש, מי באלים עוד כמוהו, כל זמר פותחות גם חותמות בו, ואיזה אדם גם שרות הן, גם את הנפילים הגיגנטים, עונג תשפענה בכך באולימפוס, בלב האל זהוס, מוזות נות זהוס, אוחד האגיס, נערות האולימפוס. אלה ילדה בזיווג עם האב האלוה בן קרונוס, בפייריה גברת גבעות אלבטר נמוסינה, נופש מתוך כל דאגה, שכחת כל הרע שתהיינה, יען 9 נשפים ידעה, אל דעות האל זהוס, אז כשרחק מאלים ועלה על יצוא הקודש. אז כשחלפה על השנה, ועונות ותקופות גם נקפו, ירח וירח שקעו, וימים על ימים כבר מלאו, 9 ילדה עלמות, בהן רוח אחת מפעמת, זמר הוא כל העניין, בחזות החפים מכל עוצב. שם לא רחוק מפסגת האולימפוס, הראל עטוי שלג, יש להם שם רחבות ריקודים זוהרות ונאות יופי, חריטות הימרות שם לצידם מצאו בית לשבת, בנעימים והמוזות כל עומר נחמד תשלחנה, בו מזמרות הן חוקים לכל חי, מקלסות אורחות יושר, נוהג אלים, וכל עומר חמוד מפיהן תשלחנה. אז הן הלכו לאולימפוס, מתפארות בשליל עונג, שיר אלוהי בפיהן, וסביב בשחור נתנה ארץ, כל מהרדהד לשרות, והלמות נחמדה אז נאורה, תחת רגליה הולכות אל האל המולך בשמיים, הוא האוחז בברק הישן ובנפץ הרעם, יען בכוח הכריע את קרונוס אביהו, ובצדק חלק אלים הוא קבע לחוקם וחילק הממשלת. ככה אז שרו המוזות, שוכנות משכני האולימפוס. 9 בנות הן, יוצאות ירחו של כביר כוח זהוס. הן הם קליאו, גם אוטרפה וטליה ומלפומנה, גם תרפסיכורה וגם ארתו ופולימניה, גם אורניה, וקליאופה שהיא מתנשאת ועולה על כולנה, כי מלכים מלווה היא אשר מוראם על פני ארץ. כל מי שרק תכבדנה בנותיו של כביר כוח זהוס, אם בו הביטו מבטן וזהוס, אם בו הביטו מבטן וזהוס טיפחו והוא מלך, על לשונו טל מתוק צוף ערב אז תשפוכנה המוזות, והאמרים נעימים מתוך פיו יזרמו ויביטו. עם ועדה אל פניו החורץ הוא דין צדק,
במשפטים ישרים, אבל הוא בטוחות עוד נואם לו, גם אם מחלוקת עזה שם, מהר בתבונה ישקיטנה. כי לשם כך מלכים נבונים יש, כדי שישלימו נזק למי שניזוק, נתקנו עיוות דין בעצרת. כך בקלות באמרי רוח ונועם, סביב ישרו אומץ. עת יעבור בקהל, את פניו יחלו כמו אלוה. באהבה ויראה, כמו אות בצבאו מורם מלך. זאת המתת הקדושה, אשר לאדם מהמוזות. כי מן המוזות וגם מאפולו, אל עז מרחיק ירי. בא לעולם משורר, וכמוהו תופסי הקיטרה. אך מלכים הם בני זהוס, אשרי האהוב על המוזות. הן כה מתוק הדיבור השוטף וקולח מפיהו. יש שאדם מצטער, אם צרה חדשה מתיקה לו, פחד נופל בליבו, אבל אם משורר נער מוזות, אז יתנה מעשים, פועלי אנשים מימי קדם, את האלים הברוכים, אשר משכנם באולימפוס, תכף כל עצב ישכחו, וכל דאגה לא יזכור עוד, מתנותיהן של אלות, מהר דעתו אל תסכנה. בוא נהנות אלות בשלום, ותן לי שיר, בוא נהנות בשלום, ותן לי שיר געגוע, שר נא לגזע קדוש, של הובים לעולם בני על מוות, אלה בני גאיה ובני אורנוס שמלא כוכבים הוא, גם לבני ניקס השחורה, ולאותם שגידל המלוח, פונטוס תגדנה ראשית יצירת האלים והארץ, הנהרות והים בגליו, אין סופי ורותח, גם כוכבים נוססים, ורקיע רחב מלמעלה. אף דוראלים גומלי טוב, אותם שנולדו מתוך אלה, איך את האושר חילקו ביניהם בכבוד וממשלת, איך בראשית נחלו את ההר המבוטר, האולימפוס. אלה ספרנה לי מוזות אשר באולימפוס תשכונה, מי בראשית והגדנה ראשון מנוצר מכל אלה. זה התחלת התיאגוניה של תיאודוס, אחר כך הוא מספר את תולדות האלים, תיאגוניה, מי הראשון ומי כן, אבל הוא באמת, המוזות הוא לא הראשונות, הן בנות זהוס, בנות ממתאים, אבל בעצם הן הראשונות לכל, כי בלעדיהן אין כלום. אוקיי, תודה. טוב, אני אשאל אותך עוד, מאין באה התשוקה הזאת לתרגם? גם הכישרון? לא, זה שירשתי את זה ממישהו, אתה יודע. אבי, כפי שאמרת, נכון, היה מתרגם הגדול של ספרות שונות, ובמיוחד הידוע בתרגומו לכתבי אפלטון. אוקיי. מה? זה הפרואמיום, הקטע הפתיחה של הספר תיאוגוניה לתיאודוס. שהוא בעצם ראשית, יש מתווכחים מי קדם למי, תיאודוס או הומרוס. אני לדעתי תיאודוס קדם. זה תרגום חדש שעכשיו... לא, התרגום יצא, ספר אולי על הספר, אז תרגום... לא, תגיד את זה. על הספר, מתי הוא יצא? הספר יצא לפני כמה... אבל התרגום הוא לפני שיצא הספר. לא, מאיזה שנה הוא הספר? כאילו אם יש... הספר... זה כתוב שם, אני צריך בשביל זה משקפיים גם בשבילה. היה לי גם בעיה בקריאה, הספר יצא ממש לא מזמן, לא חדש, לא חדש, לא הוצאת כרמל, שיש לי כמה וכמה ספרים הוצאתי בהוצאה הזאת, ישראל כרמל, לאחרונה בני ואני היינו לכבוד בערב לכבודו שבאמת יש ביוונית את המושג אלוהים? מה?
שאלה. יש את המושג אלוהים. יש מילה על אלוהים, שאלה באמת מה... תיאוס זה אלוהים ביוונית. אלוהים או אלים? תיאוס זה יחיד, ויש גם תיאוי שהם רבים, ברבים זה אלים, ביחיד זה אל, כן. לפעמים, סליחה? באמצע השיר פתאום זרקת את המילה אלוהים. אני לא זרקתי, תרגמתי מה שכתב אותי יודעות. יש לכל. ונכון, תראו, זה גם, תראו, יש בעיה גדולה בעניין, אני יודע שאנשים חושבים, תראו, אני אומר לכם משהו בתור ניסיון לא קצר שלי בתחום הזה, כן? בדרך כלל מה שאומרים, היהדות ככה והיוונות ככה וככה, ברגע שאתם רואים משפט שיש המילים האלה, יהדות וזה, אז מה שהם אומרים זה תמיד לא נכון. יש דבר כזה, אבל כל מה שאתה שם עליו את האצבע, אם אתה שם עליו את האצבע, אז אני אומר לך את זה. אז יש לו באמת, ליוונים יש באמת הרבה אלים, אבל יש לפעמים גם באמת בפילוסופיה וגם אחרים, הם מדברים על האל באופן כללי, ולפעמים בצורה יותר אחדותית, גם מה שנמצא אצלנו. אני כתבתי על כך באמת באריכות, בספר שהזכרתי, על תורת היצירה של ספר יצירה, דיברתי באריכות על עניינו של אברהם ואיך הוא נתפס אצל היהודים ואצל גם הגויים, גם כן, היה לו, כן, ואיך התפתח כן, המושג, העולם של המונותאיסטי במובן כן, כלומר יש בהחלט היהדות, כלומר יש לה האל הוא אחד וצריך לגבי השאלה אם זה על אחדות כל המציאות, על אי הקיום כלל של האחרים, זו שאלה קשה. אני הקדשתי לזה פרקים אחדים בעניין, כן, על אברהם, כן, בספר שלי, כן, שיצא בהוצאת שוקן, תורת היצירה של ספר יצירה. כפי שאמרתי, כן, הוא מתקבל לא כל כך טוב במחקר, אבל כן טוב את האחרים. אני אוהב אותו, ממליץ לכם. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה, באמת החכמנו, ואולי מכיוון שיש לנו עוד 25 שניות, אז נגנוב קצת ונזמין אותך למוזיקה, את אליהו דיגמי. לא יודע, פה יש לי 5, 14, 13, 12 וכולי. זהו, כן. עד אנה יונה תצעקה, פיוט של יהודי בבל, מילים של בן איש חי. תודה רבה.